בלוז לחופש הגדול. ראיתי כאן בכתבה תמונה של ים, קצת דקלים, תחלת כזה. מה, לאן נוסעים, מה שנקרא? בדרך כלל כל אחד מאיתנו יוצא לחופש פעם בשנה. ובחופש הזה אנחנו מחפשים דרך קצת להתנתק, לשכוח מהבעיות, לשים בצד את הבוס ואת המשכנתא שיש לנו ואת כל הקשיים ואפילו החום שמאמיס עלינו מדי פעם. ולצאת, לצאת לנופש, לחופש, זה, עושים לזה הכנה גדולה. לא מזמן הייתי בחופשה עם המשפחה בצפון, אז ממש עם ישראל בהמוניו, עם רכבים, עמוסים, עם מנגלים, יוצא לחופש. נופש. נופש לו, כן. ואנחנו ניסינו לברר בכתבה הזאת חופש ממה בעצם. האם אנחנו, לפני שעשינו את הפעולה הכל כך מכנית הזאת, שכבר הפכה אולי לחלק מהשגרה החברתית שלנו, האם אנחנו גם חושבים קצת על החיים היומיומיים שלנו ומנסים להבין לחופש ממה אנחנו מנסים לצאת? חופש מהחיים. שאלה, לא? למה צריך לצאת לחופש מהחיים? אולי אפשר לחיות את החיים בצורה אחרת ולא יהיה צורך לצאת מהם לחופש. אז בוא נבין בעצם את מושג החופש ככה יותר בפנימיותו, מאיפה הוא נובע ומאין בה הצורך לצאת בכלל לחופש. הקבלה מסבירה שהאדם אינו חופשי. אנחנו נולדים בבית שלא בחרנו בו, נולדים עם תכונות שקבעו לנו מראש, אלה הם הגנים שלנו, שאולי בעקבות ההורים שלנו קיבלנו אותם וכן הלאה, ואז אנחנו מתחילים לגדול, במהלך החיים מחנכים אותנו, יש לנו מורות ומורים ומנהלים. לא קובעים איזה בית ספר ללמוד, לא קובעים איזה סביבה לגדול, באיזה שכונה לגדול, אנחנו פשוט איכשהו מתנהלים ככה עם הזרים, עם החיים שלנו, איך שאנשים אחרים קבעו לנו, שהחיים קבעו לנו לגור ולצמוח ולגדול שם, ומושפעים על ידי אותה סביבה, מושפעים על ידי כל מה שבסופו של דבר גורם לנו לגדול, מה שמפתח את אותן תכונות ראשוניות שלנו, מה שמפתח את אותנו להיות מי שאנחנו, מעצב אותנו, אותנו בעצם. כן. כל, אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו זוכר את המורה פנינה מכיתה ד' שבעקבותיה הוא התחיל לקרוא ספרים. לכל אחד מאיתנו יש את האנשים שהשפיעו עליו במהלך הילדות וחינכו אותו, חינכו אותו שזה נכון וזה לא נכון ואת זה כדאי לעשות ואת זה לא כדאי לעשות וכדאי להתפתח וכן הלאה. ואז אנחנו כמו איזה מין פסל קטן כזה מחמר שכל אחד מעצב בו משהו, כל אחד עושה בו איזה עיצוב ובונה בו איזה כיוון מסוים. ועם הדבר הזה אנחנו מגיעים לגיל הבגרות, ואז מסתערת עלינו החברה האנושית, מה שנקרא, מערכת הפרסום הכל כך מוצלחת ואמצעי התקשורת המאוד מפותחים שיש לנו היום, מכתיבים לנו הכל, מי להיות, מה לחשוב. קראתי שאחוז אדיר במדינת ישראל מאז שהתחילה התוכנית כוכב נולד רוצה נורא להיות להיוולד, רוצה להיוולד, או שנשים רוצות להיות דוגמניות, פעם רצו להיות משהו אחר. בקיצור, כל הדברים האלה מוכתבים לנו על ידי החברה. האם ללמוד, האם להיות עורך דין, האם להיות עשיר, האם להיות יפה. מה זה יפה בכלל? מי קבע שנשים רזות או גברים רזים זה יפה? מי קבע שמשהו אחר הוא מכוער? כל הדברים האלה, אנחנו לא חושבים על זה ביומיום, אבל הם בעצם מוכתבים לנו בצורה מוחלטת על ידי החברה החיצונית. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על חופש, אנחנו מדברים על המקום שבו האדם יכול לממש את עצמו בצורה בלתי מוגבלת, בלי תלות בחברה החיצונית שמכתיבה לו איזה אדם להיות, אלא כבר עם רצון להידמות לעליון, רצון להידמות לאותה תכונה מיוחדת, לאותו כוח עליון שמנהל את כל המציאות. אנחנו קוראים לזה החוק הטבע. ולמה זה חופש אמיתי? כי בעצם במה שבזה, בהתקדמות הרוחנית של האדם, זה הדבר היחיד שמביא אותו בעצם לדבר היחיד שזה הוא. זאת אומרת, לשורש נשמה שלו. הוא ממש את שורש הנשמה שלו, את מה שהוא בעצמו. את הדבר הייחודי רק לו, את מידת הייחודיות קורא לזה בעל הסולם. זה כאילו המקום היחיד בעולם שבו אתה זה אתה, ואתה מגיע למימוש מוחלט של מה שהנחה ולשם זה באת לעולם הזה, ואז אתה מרגיש גם למה אנשים לא מרגישים מסופקים, למה מרגישים אנשים כל הזמן מחפשים איך לשבור, או לצאת מהמסגרת, או מחפשים את עצמם בסופו של דבר, לא רגועים. אז אם נסכם את הדברים שאמרתם, חופש הוא בעצם בהתפתחות רוחנית, באיזושהי עלייה מהחיים היומיומיים השגרתיים שלנו. איפה שאין חופש? אל מישור עליון יותר, מישור וגם רוחני. שם יש חוקים, אבל כבר חוקים אחרים לגמרי, חוקים במימד אחר לגמרי. וגם האדם הוא כבר שותף במימד העליון הזה, הוא שותף לכל הדברים האלה שנעשים איתו, זאת אומרת, הוא רואה ממש בפועל איך העולם הזה מתנהל, ויודע איך לקחת חלק בזה ולשנות ולהשפיע באמת.